שלום הרב אייסבלוט. וברכה. מה לך בישראל עכשיו? באתי לגם ביקור וגם אירועים משפחתיים וכן הלאה. זה נקודה מעניינת, אירועים משפחתיים בישראל, כי בעצם במקור אבא שלך היה הרב כמה עשרות שנים טובות בחיפה, 45 שנה. נכון. ואתה נסעת לארצות הברית, USA, אבל לא איפה שכל החרדים מכירים, לא בניו יורק בכלל, במרילנד. נכון. אתה משמש שם כרב בקהילה שנקראת כנסת ישראל. נכון. אז קצת ניסיתי להבין לפני שנפגשנו, אבל אני עכשיו שואל, כשאנחנו רואים אותך, אלי גני גוני, מה... אם הייתי רואה פה יהודים עם פאות מסולסלות וזקן, לא שזה מה שעושה אותו יותר חסיד, אבל זה היה נדבק לי. אז תספר למה. אוקיי. אני קשור לעולם של המוזיקה המון המון שנים. אני כותב מוזיקה, אני עושה הפקות, עושה ייעוץ מוזיקלי ליהודים ולא יהודים. בשנים האחרונות פנה אליי אחד שהוא גם מפיק והוא גם משקיע גדול. והוא אמר שהוא היה אצלי בשבת, הוא שמע את הזמירות ואת השירים שאני שר, והוא אמר שזה חבל שכאלה מנגינות מיוחדות שהן לא כולם ידועות, לא יש איזשהו מקום שישמעו מהן. ואז, before you know it, הלכנו לאולפן מאוד יוקרתי, והוא הביא את האומנים באמת הטובים ביותר, לא כולם יהודים. הנגנים. כן, הנגנים שנגנו, וזה היה מאוד מוצלח. הוא גם שיווק את זה, לאו דווקא לעולם היהודי. לפני שנגיע לשם, זה היה סיטואציה מאוד מעניינת שכבר אז הבחנתי בזה, אבל לפני שנגיע לשם, אז הגיע יהודי ושמע את הניגונים ורצה להפיק את זה, לעשות את זה שיהיה לכל העם לקנות את זה. נכון, ולשמר את זה גם. כן, אבל הוא שמע אותם אצלך. נכון. אז איך הגיע אליך הניגונים האלה? אוקיי, אני מסבא שלי זצ"ל, סבא שלי היה רב מאוד גדול, היה אדמו"ר, היה רב גדול מאוד, והוא היה שר את הניגונים האלה, ולפי המסורת במשפחה חלק מהניגונים האלה לא היו ידועים. למשל, יש ניגונים שהושרו אצל המאגיד, יש ניגונים שהושרו, לא ברור אם זה הנועם אלימלך כתב את זה, או הושרו על ידו. סבי, זכרונו לברכה, הרב יעקב יצחק וייסבלום, הוא היה דור שישי בן אחר בן הנועם אלימלך. אז הוא... אז הילדים שלך דור עשירי. הילדים שלי זה דור תשיעי. סבא היה דור שישי. נכון, הילדים הוא דור תשיעי. דור תשיעי. אז בכל אופן, המנגינות, חוץ ממנגינה אחת שזה פחות או יותר ברור שזה נועם אלימלך, רוב המנגינות זה או שהושרו בשולחנות של המאגיד או נועם אלימלך, או יש למשל מנגינה אחת שזה היה מהמוהל מסטניסלב, שזה היה לפי המסורת אדם למדבר. עכשיו, אני מדבר עברית ואנגלית ועוד עוד כמה שפות, אבל אני ניסיתי לשיר את זה לא בדיוק איך שאני שר את זה לעצמי, אלא איך שסבא שלי זצ"ל היה שר. זהו, זה מה שיצא. וסבא היה דור שישי בן אחר בן לרב נועם אלימלך. כן. ומשם הגעת. וזו נקודה מאוד מעניינת, שתקופה מאוד קצרה, ממש, אני לא יודע אם לפה בישראל האלבום הגיע פיזית לפני שקרה מה שקרה, ואיזשהו אתר מכירות שמוכר לא רק מוזיקה, ביפן. נכון. בקטגוריית המוזיקה שלו, אלא אלבום לא קרא לו אלי גני גוני, הוא קרא לו מנגינות הלב, משהו כזה. והוא מכר את האלבום הזה, מה? מה שקורה שאחד המפיקים, כשהם היו בהקלטות, הוא היה תלמיד של פברוטי, שזה היה אחד מהאומנים הכי גדולים של האופרה. והוא היה מנהל הפקות וגם אומן של אופרה, קוראים לו שובק מנדל, במקומות הגדולים בעולם. וכשהוא שומע אותי שר ברוכי נפשי, הוא יוצא החוצה בהפסקה בסטודיו ואומר לי, תשמע, זה שירת הבוקר של ההינדוס. ואני אומר לו, לא, זה של הילדים. הוא אומר לו, לא יכול להיות. הוא אומר לי, המוטיבים, זה אותו דבר, התחיל לרדת לו דמעות.
ואז השני אומר לו, תשמע, זה New Age, זה מוזיקה של ה... איך אומרים זה New Age בעברית, אני כבר לא יודע את המילה. הזמן החדש? זה החדש, העידן החדש. העידן החדש. אז הם, תראה, אני לא מתעסק עם זה, לא התעסק עם זה, אז הם יצרו את הקשרים ועשו את זה. זה לא רק ביפן, עשו את זה גם בעוד מדינות. אם תלך באינטרנט, אתה תראה שזה בעוד מדינות. אבל בעיקרון הם מאמינים שאנשים אצלהם, אני יודע מה, New Age people, הם נהנים מזה. נהנים מהמוזיקה הזאת. בניו אייג' יש להם כזאת גישה שזה לא משנה, זה גם גישה מעניינת, זה לא משנה כל כך המלל כמו הצלילים והזה. עם זה גם אני מסכים איתם, כי... ללחם חייב שיהיה כוח בפני עצמו, שירגש גם כשהוא לא מושר על מילים. בכי. כדי שהוא יתפוס. אבל זה מביא אותי לשאלה אחרת, כי דיברת על ה-New Age ומה, וזה שהמוזיקה, הצלילים, הלחן הוא מאוד נעים וטוב לאחרים, גם כן זה בסדר. אבל היום יש ברוך השם בלי עין הרע הרבה מוזיקה חסידית שמופקת. והרבה אנשים מתווכחים אם זה בכלל ראוי להיקרא מוזיקה חסידית. אני לא נכנס לפודקאסט הזה. יש יהודי שמוציא אלבומים והוא מכניס בפנים רק שירים ששרים בשולחנות של אדמו"רים. ויש כאלה שלא, יש שמכניסים גם קצת ג'אז וקצת רוק וכל מיני מקצבים. ויוסי גרין אמר לי על זה פעם מילה מאוד יפה ומעניינת, אבל לא המקצב הוא מה שקובע אם זה חסידי או לא. אבל לא הרבה לוקחים את השיר ומשאירים אותו עם הריח החסידי שלו. שתי סיבות. וזה מה שגרם לי לחשוב שאני בא לפה היום, שאני אפגוש... אני יודע. יהודים עם גרטל וכך. כולם אמרו לי את זה, כן, אני יודע. שתי נקודות. קודם כל, נקודה סדית, אני כמעט כמו הכבשה השחורה, כי אני היחיד במשפחה שלא הולך עם... שוב, זה לא מה שעושה את האדם. אבל אני חייב להגיד לך שלמשל אחי הוא ראש שיבה, הוא גם נשוי לבת של אדמור מסלונים. כשהוא שמע את זה, הוא מאוד התרגש. הרעיון היה להישאר מאוד מאוד אותנטי, להביע את זה בדיוק איך שאני זוכר, בלי שינוי כמעט אפסי. אני מדבר אפילו על הליווי המוזיקלי, התזמור, גיטרות. בגלל שאני דרשתי באולפן, כשעשו את כל ההפקות וכל שיר היה בהפקה אחרת, שאני אהיה בשליטה של כל הניהול המוזיקלי. זאת אומרת, היה את סטיב ביל, שהוא היה בעצם המפיק הראשי, אבל אני לא נתתי להם לעשות מה שהם רוצים, עשו את זה בצורה שאני דרך. להשאיר את הריח היהודי. לא רק להשאיר את הריח, להשאיר את התחושה, שאני הולך אחורה 40 שנה. אני רק אספר כקוריוז דימוי, אברהם פריד עשה לפני 5.5 שנים אלבום של שירי שבת, ווקאלי. במשפחה הייתה חתונה, אחיין שלו התחתן, והפיקו לחתונה מתנה לאורחים, אלבום שירי שבת, בלי ליווי מוזיקלי. הוא לא תכנן למכור את זה בשלושת השבועות, ועד היום לא מוכרים את זה. זה לא משהו שמופץ כווקלי, אבל כששרים שבת, צריך להישמע כמו בשבת. נכון. נשאר עם הטעם. אתה חושב להמשיך עם הנושא של המוזיקה? כן, אבל אני הולך בכיוון אחר. אני לא... לא זה לא התפקיד שלך לכם. כן, אני יש לי את הקהילה שלי, ויש לי הרבה עיסוקים, אני כותב ספרים, אני נותן הרצאות וכן הלאה. אתה יכול להיכנס באינטרנט, אתה יכול לראות דף יומי באנגלית שאני עושה, שיעורים בפרשת שבוע שעושה המון המון באינטרנט, מגילת רות עשיתי האחרונה 6 הרצאות, יש מאות שיעורי תורה שבאינטרנט שאני מעביר, בכל מיני מקומות, לאו דווקא בציון הכנסת, זאת אומרת אני עסוק בהפצת תורה הרבה מאוד. הקטע המוזיקלי אני מאמין באמונה שלמה שהעולם הנגינה הוא קשור לעולם התשובה. ויש יכולת לקרב אנשים... זה מחלוקת בחסידות. יש כאלה שאומרים שחל הנגינה הוא קרוב לחל התשובה, אם בינו לבין השער העליון או מתחתיו, יש כאלה שאומרים שלא, שחל הנגינה הוא החל התשובה. הוא החל התשובה, כן, בהחלט. אבל אני מאמין
שיש יכולת לקרב את הלבבות של האנשים דרך המוזיקה, למרות שעוד פעם אני אומר, שם רובם לא יודעים את זה. אז התוכניות שלי, אני מתכנן להוציא אולי עוד איזה אחד או שתיים דברים דומים, אבל המשימה שלי זה לא כל כך בשבילי, זה יותר קודם כל לשמר דברים שהציבור לא כל כך מכיר, ודבר שני, להביע בצורה שאני מכיר אותה מהמשפחה, הצורה שהובעה בצורה מאוד מדויקת. זאת אומרת, מפריע לי במובן מסוים כל הדברים שמסביב. המודרניזציה. כן. זה, אבל זה, ברוב המקרים זה מתפוגג. שיהיה מנדלוריץ מניו יורק, האלבום האחרון שהוא הוציא עכשיו, אחרי כמה שנים שהוא הוציא אלבום, היה מאוד חסידי. מרדכי בן דוד, האלבום שהוא אמר שהוא האחרון, גם כן יש בו ניחוח חסידי מאוד כבד. זה קורה עכשיו שחוזרים לכיוון החסידי. אולי גם לזה יש לך השפעה. יש, יכול להיות, יכול להיות. אני בעיקרון חושב מאוד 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 שהאותנטיקה היא קריטית. דווקא אולי בגלל שאני עבדתי כל כך הרבה עם כאלה שהם לא שומרי מסורת או לא יהודים, ואני רואה את הגישה שלהם כשזה מגיע למוזיקה, הגישה המקצועית, שהם עושים מוזיקת רקע להפקות או שעושים כל מיני דברים כאלה, אני רואה שהאותנטיקה היא קריטית. לכן לי זה נורא היה חשוב. כנראה שאני אוציא עוד איזה אחד או שתיים, משהו כזה, אבל זה דברים... אבל זה יהיה אותנטי. אותנטי, רק אותנטי, רק דברים כאלה, לא בכיוון של מסחרי כל כך. זה לא הקטע פה. יש מצב שהאותנטי יהיה מסחרי, תאמין. כן, זה אני יודע, אבל זה לא המטרה שלי מכתחילה. אז נגיד תודה רבה על האלבום ועל הרעיון, ותודה שבאתם לבקר, ותבואו הרבה. בעזרת השם.